כן, אחר צהריים טובים. אנחנו נמצאים ככה בימים מאוד מיוחדים, שלושת ימי ההגבלה. ימים שבעצם גם במעמד הר סיני התורה לא ניתנה בהפתעה, אפשר לקרוא לזה ככה, שפתאום אמרו בואו תתכנסו, בואו מקבלים, יש אירוע מקבלים תורה, אלא היה שם כמה ימים, כידוע מראש חודש סיוון, זה התחיל והמשיך בשלושת הימים הקרובים יותר למעמד הר סיני עצמו, עד כדי כך שבהגדה של פסח אנחנו אומרים משפט מאוד מעניין, אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה דיינו. חורה, מה זה היה עוזר שהיינו נמצאים לפני הר סיני ולא מקבלים את התורה, אז מה דיינו, איזה רווח היה בזה? דברים אחרים אפשר יותר להבין. נתן לנו את זה ולא נתן לנו את זה, והיה עדיין הרווחנו משהו גדול, ופה בסוף באנו בשביל לקבל תורה, אז אם לא היינו מקבלים תורה, אז מה התועלת של כל מה שעשינו? המשפט הזה אומר שעצם ההכנה, עצם הימים האלה של התכוונות וההתכוננות לקראת הדבר הגדול של קבלת התורה, לזה עצמו היה ערך. ולכן באמת בימים האלה בצורה טבעית ככה הלב נמשך לעסוק בחפש בתנ"ך או בחז"ל, איך הם הכינו אותנו, מה הם אמרו לנו שיכול לעזור לנו כדי באמת לקבל תורה. אז אני מבקש היום ברשותכם פשוט לקרוא ביחד את פרק א' בתהילים, פרק שמן הסתם שגור על לשוננו, ודאי כל מי שרגיל לומר תהילים בתדירות כזאת או אחרת, ורצוי ככה לעשות, אז נקרא ונלמד ככה את הפשט העמוק של הפרק ומה הוא אומר לנו. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב ליצים לא ישב, כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה. והיה כעת שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, ועלה הוא לא ייבול, וכל אשר יעשה יצליח. לא כן הרשעים, כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח. על כן לא יקומו רשעים במשפט, וחטאים בעד הצדיקים. כי יודע אדוני דרך צדיקים, ודרך רשעים תובד. אז אם כן, יש פה תיאור מאוד, המבנה הוא מאוד פשוט. התחלה אומרים מה לא לעשות, תכף נראה את זה קצת יותר לעומק. אחר כך אומרים מה כן לעשות, כי אם בתורת השם חפצו. אחר כך אומרים מה התוצאה של המהלך הזה שהאדם עשה, והיה כעת שתול, פריו ייתן וכולי, ומה התוצאה של הדרך האחרת, של מי שלא השכיל וכן נשאר בעצת הרשעים ובדרך החטאים, מה התוצאה? התוצאה היא כמות שתדפן רוח, לא יקומו במשפט, דרך רשעים תובד. זה המבנה בפשט.
אם אנחנו רוצים ככה קצת להיכנס טיפה יותר לעומק, וכמובן הבחירה בפרק הזה היא ודאי בגלל הפסוק, כי אם בתורת השם חפצו. אבל יש כאן משפט אחד שמקדים. היה אפשר להתחיל ישר ולהגיד לאדם, שבתורת השם תהיה חפצך, וזהו, זה הדבר הנכון. אבל דוד המלך בוחר, וזה מעניין שעם זה הוא מתחיל את ספר תהילים, בכל זאת כנראה לא דבר קל בעינינו, לבחור להתחיל עם הדבר הזה, וזה מתחיל עם מה לא לעשות. כי כנראה צריך להבין שהרבה דברים בחיים שאתה רוצה להשיג אותם, הם בנויים משני שלבים. כמו פשט הפסוק, גם הוא מתהילים, סור מרע ועשה טוב. העשה טוב לבד, לפעמים הוא לא מצליח, כי אתה לא יודע ממה להיזהר. אתה לא יודע ממה להישמר, ולכן גם כשאתה רוצה לעשות את הטוב, ואתה ממש אפילו מאוד דבק וחפץ בדבר הזה, אבל כיוון שאתה לא ער לסכנות ולדברים שיכולים להפריע, אז כנראה לא בטוח שתצליח ללכת לדבר הטוב שאותו אתה רוצה להשיג. ולכן דוד המלך מקדים לנו פה שלושה דברים, וכל אחד יש לו הגדרה אחרת, וכל אחד נראה שרומז למשהו אחר. בואו ננסה להבין את הדברים. אז הדבר הראשון זה לא ללכת בעצת רשעים. עצת רשעים, לא סתם לא ללכת עם הרשעים, אלא בעצת רשעים. עצת רשעים זה, אפשר לקרוא לזה סוג של אידיאולוגיה של רשעים. כן, לשמוע עצה, עצה זה איזשהו התבוננות, כן? אתה אומר, עצה טובה. אני, זה עצה טובה. יש גם עצות אחיתופל. יש גם עצות רעות. עצות של רשעים, זה לא סתם רשעים, הוא ככה התגבר עליו היצר, אז הוא עשה, זה תכף נראה, אולי זה דרך חטאים. עצת רשעים זה תפיסות, זה תפיסות עולם, ובכל דור יש את התפיסות עולם שלו, שהן לפעמים מאוד חזקות, מאוד עוצמתיות, ועלולות לפעמים למשוך אותנו ללכת אחריהם, כי הם כאלה שאתה נמשך, נמשך אחריהם, נמשך ללכת אחריהם. וזה יכול להיות תרבות שהיא ככה עטופה לפעמים בכל מיני ערכים של, שנראה גם שיש בהם הרבה דברים של אמת, ערכים של שוויון, ערכים של חופש, ליברליות, כל מיני דברים שיש בהם נקודות אמת בלי שום ספק, אבל כאשר הדברים האלה הם, היום אנחנו לא מכירים, פעם היה קומוניזם, היה כל מיני תפיסות עולם, הם היו יותר פשטניות, יותר היה אפשר לראות אותם, וגם היה אפשר לראות את הרשע שיש בהם, ואת הרשע שהם גורמות. היום הרבה פעמים זה עטוף בכל מיני עטיפות, שצריך קצת חוכמה כדי להתבונן מה רוצים מאחורי כל המשיכות שמושכים אותך, ולכן העצה הראשונה, קודם כל, אל תלך בעצת רשעים, תתבונן אחרי איזה עצה אתה הולך, אחרי איזה תפיסת עולם אתה הולך. הדבר השני, הוא אומר לא לעמוד בדרך חטאים, לא עמד. דרך חטאים, צורה פשוטה, זה באמת החטאים, זה הרצונות, זה התאוות, התאוות הרגילות, שאנחנו בצורה הכי טבעית, הגוף שלנו נמשך אחריהם, אם זה בענייני מאכל, אם זה בענייני עריות, אם זה בענייני עמידות, גם בענייני עמידות יש לנו דברים ככה מהסוג הזה, ופה זה דברים מסוכנים במיוחד, כיוון שאנחנו חיים את הדברים האלה, אנחנו צריכים לעשות, אנחנו אוכלים, אנחנו צריכים
לפרוט ולרבות, נברנו כבני אדם, אנחנו חיים גם בתוך העולם, זה נכון, השני הדברים האלה שהזכרנו הראשונים, חיים בתוך עולם, אנחנו בתפיסת העולם שלנו, התורנית, ציונית, לאומית, אנחנו חיים בצבא עם, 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 עם העם, באקדמיה עם העם, במקום עבודה, עם כל העם שלנו, אנחנו נמצאים בתוך, בתוך המציאות הזאת, ולא שחלילה המציאות הזאת היא, היא מציאות של חטאים, אבל בתוך המציאות הזאת יש הרבה כוחות, יש הרבה כוחות ש, שחלקם צריך זהירות ממנו, ולכן צריך לראות ששם לא כתוב לא ללכת, שימו לב לדיוק, בדרך על, על רשעים כתוב לא הלך, שם אל תלך בכלל. אין לך מה להתקרב לזה, זה רשע. על חטאים כתוב לא לעמוד. הכוונה לא לעמוד, הכוונה היא, יש איזה סיפור, ככה, קצת, רק בשביל הסיפור, אני מספר אותו, סיפור כזה חמוד, אבל רק לקחת ממנו את העניין, מספרים על החפץ חיים, שפעם בא אליו איזה יהודי, אתם יודעים שפעם היהודים היו משרתים בצבא צר, צבאות של גויים, היו משרתים שם לפעמים כמה שנים, ממש לפעמים הרבה שנים, זה היה ניסיון מאוד קשה, אמר פעם יהודי אחד לחפץ חיים, מה הוא יעשה? הוא חייב לאכול מאכלות אסורות, אחרת הוא לא, לא יחיה, ופיקוח נפש דוחה את כל התורה, מה הוא יעשה? כלומר הבשר שהיו מגישים בצבא, לא שהוא לא היה מאדרין, גלעת, זה, היו מביאים את הבשרים של הגויים, אמר לו חפץ חיים משפט מאוד יפה, אמר לו, אתה יכול לאכול, אבל אל תכסוס את העצמות. כלומר, מה רוצה להגיד לו? רוצה להגיד לו, אתה חייב לאכול, אין ברירה, זה בסדר, אבל אל תהנה מזה. כי מה, מה זה לא לכסוס את העצמות? אתם יודעים, לפעמים אתה כל כך נהנה מאוכל, זה לא שאתה גומר את, אתה גומר את המנה, אתה גומר, אבל כשאתה נהנה מאוכל, אתה ככה, מה שנקרא, עד הסוף ככה אתה חופר עליו ככה עד הקצה, אתה נהנה ככה מכל, אני אומר לו, תאכל, אבל אל תהנה מהאוכל, כלומר, אתה חייב להיות שם, אתה חייב, אבל אל תהנה מזה. להבדיל, אני אומר, רק בשביל, כן, חלילה, חלילה, אלף פעמים, להבדיל, אבל לפעמים אנחנו נתקלים באותו מצב, זאת אומרת, אתה נמצא, נגיד, מי שמכיר את זה מהצבא, כן, אתה לפעמים נמצא, בהתחלה אתה מחק את בין אישים, הכל כזה, זה, ולאט לאט אתה מתחיל להתערבב, הלכת על קורס מקים, קצת על איזה, זה, לאיזה משהו, לאיזה קורס, אתה מתחיל להיות, או שסתם מלכתחילה התגייסת עם עם ישראל כולו, ו... החבר'ה יושבים, ברוך השם, חלילה, זה לא שהם אוכלים כאלה דברים. ואתה איתם, כי אתה איתם, אתה שמה, אתה לא יכול להיות שונה מכולם. אבל יש איזה רגע מסוים שאתה אומר לעצמך, אוקיי, אני פה לכתחילה, אני רוצה להיות פה, צבא זה כמובן דוגמה לא טובה, כי זה מצווה, ואני רואה כל שנייה שם היא מצווה והכל. אבל יש רגעים שאני נמצא בתוך החברה, שאני צריך לראות שאני לא מתחיל להיכנס להיות חלק מזה. אני לא עומד שם, אני לא נהיה, אלא אני עובר. אני עובר שם לא בגלל שהצבא הוא לא לכתחילה, או האקדמיה היא לא לכתחילה, אלא שבנקודות מסוימות שם, בתוך המצב הזה, הם נקודות שהם לא לכתחילה, אבל אני אמצא שם, אבל אני צריך לראות שאני לא עומד שם. לא רוצה להיות חלק מדברים שהם לפעמים לא מתאימים לרוח שלי. ואז בא הדבר השלישי והאחרון, שהוא אולי הכי חזק, ועליו נאמר, מושב ליצים לא ישב. אחד הדברים הכי מעכבים את היכולת לקבל תורה, זה מושב ליצים. כי חז"ל אומרים, הזכרנו את זה כמה וכמה פעמים, בכל מיני הזדמנויות, חז"ל אומרים, שמי שהולך בזמנם היה
דברים שקראו להם מוקיון, בוקיון, לוליון, זה היה כל מיני קרקסים, כל מיני מופעים, כל מיני דברים מאוד מאוד בטלים, מאוד מאוד נמוכים, מאוד מאוד זה, וחז"ל אומרים, מסכת עבודה זרה, הגמרא אומרת שמי שהולך לדבר כזה, הוא, הדברים האלה מביאים לידי ביטול תורה. שואלים המפרשים, הדברים האלה עצמם הם ביטול תורה, זה ברור, זה דברים בטלים, דברים נמוכים, דברים קטנים, דברים לפעמים אסורים, ולפעמים אפילו לא אסורים, אבל מאוד מאוד מורידים את האדם ממש לרמה הכי, הכי נמוכה. אז למה זה מביא לידי ביטול תורה? זה ביטול תורה. והתשובה שעונים היא מאוד עמוקה, והיא קשורה לכל הדברים האלה. הדברים האלה לא רק שהם ביטול תורה באותו רגע, אלא הם מביאים לידי ביטול תורה. זאת אומרת, אדם ברגע שהוא, הפנימיות שלו מלאה מתכנים מאוד נמוכים, והיום לא צריך ללכת לאיזה קרקס כדי לראות משהו ולאיזה מופע, לאיזה אירוע, לאיזה פארק. הדברים נמצאים כידוע אצל כל אחד בשולחנו, בכיסאו, מקווה שבארון בחדר עדיף, אבל זה קרוב אלינו מאוד. וחלק מהתכנים שנמצאים שם הם בבחינת התכנים האלה של מושב ליצים. סתם, זה יכול להיות באמת דברים חסרי עניין, חסרי טעם, חסרי משמעות, ברמה כזאת או ברמה אחרת, וכשמתיישבים בתוך הדבר הזה, אז האדם פשוט הוא לא יכול להיות כלי לקליטה עמוקה של התורה. תורה, כדי לקלוט את התורה, ולכן דוד המלך פותח את הדברים האלה ואומר, תדעו לכם, אם אתם רוצים להגיע לתורת השם, הדבר הראשון שצריך לעשות זה לראות מה לא נכנס אליי פנימה. איפה אני לא עומד, איפה אני לא הולך, איפה אני לא יושב. יש משפט מאוד מפורסם, סייעת ישרים מביא אותו בפרק, אחד הפרקים שם באמצע, עד שיתפלל אדם על דברי תורה שיכנסו בתוך מאב, שיתפלל על דברי תורה שלא ייכנסו בתוך מאב. זאת אומרת, אדם תפלל להשם, השם, פתח לי את הלב בתורה, אני לא מחובר, אני לא מחובר מספיק, אני לא נהנה מספיק מהלימוד, אין לי חשק ללימוד, אני רוצה לאהוב ללמוד, אני רוצה לבוא לבית מדרש, לא כי צריך, ולא כי אמרו לי, ולא כי אני יודע שזה נכון, אני רוצה לבוא כי אני נהנה מזה, כי יש לי סיפוק מכל רגע, ומשום מה אני לא מרגיש את זה. אומר לך דוד המלך, אומרים חז"ל, ודוד המלך אומר את זה פה במילים אחרות, עד שיתפלל אדם על דברי תורה שיכנסו בתוך מאב, שיתפלל על אכילה ושתייה שלא ייכנסו בתוך מאב. כלומר, תראה מה לא נכנס. אם אוכל ממלא לך את כל הראש, אז תורה לא תמלא אותך, אתה כל הזמן תתגעגע לאוכל. ואם כל תוכן אחר כזה או אחר שאתה מחכה לשעה שאתה תראה את הפרק הבא בסדרה שעוד לא ראית, וזה הציפייה שלך, זה ממלא אותך, לזה אתה מחכה, אז זאת אומרת ששם הנפש שלך נמצאת. אז אם הנפש שלך נמצאת שם, אז אתה לא תגיע לתורת השם חפצו. כי חפצך נמצא במקום אחר, אז או אחרי איזה אידיאלים שנמצאים בעולם, או אחרי תאוות כאלה ואחרות שנמצאות בעולם, או אחרי ליצנות כזאת או אחרת שנמצאת בעולם, אבל בכל מקרה, אתה הכלי הנפשי הפנימי לא פנוי לקליטת התורה. ואז מגיע מה כן, ופה יש דבר מעניין, כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יהגה יומם ולילה. אז מעניין לשים לב פה לשני דברים. דבר ראשון, בהתחלה זה תורת השם, ואחרי זה זה תורתו. מה זה אומר? זה אומר ממש ברמת הפשט, וגם חז"ל דורשים את זה. אל תתפלא אם ברגע הראשון, אם בשלב הראשון, זה עדיין יהיה אתה פה, והתורה שם, וזה עדיין לא התורה שלך. זה עדיין לא אתה, זה עדיין לא חלק ממך. כי התורה היא דבר כל כך גדול.
כל כך עוצמתי, כל כך עליון, שזה לא, זה לא קורה ברגע ההידבקות הזאת, החפץ הזה, החיבור הזה, באמת הפנימי והנעים והמתוק הזה, הוא לא קורה ברגע. חז"ל אומרים, בהתחלה זה תורת השם, ואחר כך זה בתורתו יהגה יומם ולילה. השלב הראשון זה שאני מגדיר שתורת השם היא חפצי. את זה אני רוצה. זה הדבר שאני מבין שהוא הנכון והוא החשוב, ובשבילו אני מקריב דברים אחרים שאני מוותר עליהם, ואני כביכול מפסיד, מפסיד אותם כביכול, כי אני יודע שזאת האמת, ולכן אני לא הולך ולא עומד ולא יושב, אלא אני מגדיר את החפץ שלי בתורת השם. ועדיין אני פה, וזה תורת השם, זה לא התורה שלי. ואז מה קורה בשלב הבא? בשלב הבא, פתאום, כל מי שחווה את החוויה הזאת, יודע שזה אחד הרגעים המתוקים ביותר שיש בחיים. אני לא, באמת, אני לא ממעיט אם אני אומר את ההגדרה הזאת. אחד הרגעים שפתאום אתה מרגיש שאתה עושה מאמץ להיכנס לתוך עולם של תורה, ואין מי שלא עשה את המאמץ הזה, למי שחושב שהרבנים נולדו רבנים, אז אני מבשר לכם בשורה, לא, הם היו נשים רגילים, ילדים, נערים ובחורים, והתמודדו עם כל מה שכולם מתמודדים, אף אחד לא נולד לתוך זה, וכולם עשו מאמצים גדולים כדי, לא רק הרבנים, מלא אנשים רגילים. והרגע הזה, שרגעים כאלה, שפתאום אתה מרגיש שזה תורתך, מתחיל להרגיש שזה שלך, אתה ממש חי את זה, אתה ממש אוהב את זה, וזה חלק ממך, ופה מגיע הדבר, השיא של הדברים, מגיע, גם השיא של הדברים שלנו, סיום הדברים שלנו, תראו דבר מאוד מעניין. אצל הרשעים והחטאים והליצים, מה המהלך שיש שם? המהלך שיש שם הוא מהליכה לעמידה לישיבה. אצל הצדיקים כתוב, התוצאה היא, והיה כעץ שתול על פלגי מים. זאת אומרת, מה ההבדל? ההבדל הוא שהדברים החומריים, שאדם מה שנקרא מחפש את עצמו, היום זה מאוד, מאוד מקובל ככה, מן הסתם תמיד היה, אבל היום הכל יותר פתוח והכל יותר גלוי, ואנשים אומרים, שמה, אני מחפש, אני מחפש את עצמי, אני מחפש את הדרך, ואני הולך לפה, ואני הולך לשם, ואני מתלבט אם לעמוד שם, או לשבת שם, או ללכת לשם. וזה נראה כאילו, זה נראה משהו מאוד חופשי, משהו מאוד גדול כזה. אדם הולך, כל העולם לפניו, לפעמים אנשים אומרים לך, כשאני הייתי ילד, אז החילוניים היו קוראים לעצמם חופשיים. הזכרתי את זה פה כמה פעמים. ככה היו קוראים לנו אדוק פסטוק, זה היה, ידעתי בחיפה, עיר האדומה, אז לא היו הרבה דתיים, והרוב היו חילוניים, והם היו קוראים לנו כאילו אני החופשי, באמת, איש שיכול לעשות מה שהוא רוצה, העולם הגדול, הכל פתוח לפניו, הוא עושה מה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה, חושב מה שהוא רוצה, והאדוק, הדתי, הוא אדוק, הוא כאילו, הוא כזה מקובע, שתול, תקוע כזה, ולכן קראו לזה אדוק פסטוק, היה כזה זלזול בדתיים. זה היה, להיות דתי, זה היה, היה צריך להתגבר, היה אתגר, כאילו, מבחינה חברתית, זה לפעמים היה אתגר. אז היה, קיבלת קצת כוח מהמשפחה, מהחברים, אז בסדר, אבל זה לא היה לפעמים דבר כל כך קל, אדוק פסטוק. והחופשי הוא הולך לפה, הולך לשם, והדתי הוא לכאורה שתול, הוא תקוע, הוא חייב לעשות דברים מסוימים. ואז מעניין מאוד, הפלא ופלא, תראו מה קורה פה, איך הכל מתהפך.
החיפוש הזה, ההליכה הזאת אחרי החיפוש, היא בסוף מובילה למה? למוץ, איך הוא אומר? לא כן הרשעים כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח. פתאום אתה רואה שהחופשיות הזאת, היא פעם הולך לפה, פעם הולך לשם, הוא לא יודע מי הוא, הוא לא יודע מה הוא, ובסוף זה איבוד דרך, ואין פריחה, ואין אין, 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 אין איזה, באמת ככה, איזה סגסוג, אלא זה דברים חולפים, זה דברים של העולם הזה, ולא שחלילה, וחלילה וחלילה וחס, לומר שכל מישהו אדם לא דתי, אז הוא כזה. זה לא קשור. יש אנשים חילוניים שיש להם ערכים, ויש להם יציבות, ויש להם דרך, ויש להם הרבה דברים טובים. זה חלילה לא... ויש אנשים דתיים שהם לא שטולים, והם לא מסגשגים, והם לא כלום. כי זה הכל תלוי בפנימיות של האדם. אבל מה יש בפוטנציאל? בפוטנציאל של הנאות העולם, והחופש, והליברליות וכולי, יש לפעמים בסוף איזה מין איבוד דרך, שכל דור זה מתחלף, פעם הולכים לזה, ואז רואים שזה לא מחזיק, ואז הולכים לקומוניזם, ואז הולכים לסוציאליזם, ואז הולכים לדמוקרטיה, ואז, וכל פעם, ולליברליות, ולשוויוניות, וכל פעם פתאום זה נותן מכה בפנים, כי זה לא נותן את המענה, לא הציבורי ולא הפרטי, וזה סוג של מוץ שתדפן הרוח, ולעומת זאת, הדוק פסטוק, הוא שתול על פלגי מים, ומעניין מאוד מה התוצאה של הדיקות הזאת. התוצאה היא שפריו ייתם ביתו, איך הוא מתאר את זה? פריו ייתם ביתו, ועלה הוא לא ייבול, כל אשר יעשה יצליח. אז הוא לכאורה תקוע, הוא לכאורה כזה שהוא נמצא בתוך המסגרת, יש לנו משפט כזה שאנחנו אומרים בישיבה, אנחנו אומרים אותו בקטנה, כאילו על זה ש... אנחנו מנסים לבנות פה רצון או בחירה או חופש של בחירה בתוך מסגרת. כן, יש מסגרת, צריך להיות בישיבה נוכח, יש ביקורות, אסור לעבוד, אסור לעשות פסיכומטרי, אסור, לא יודע מה, אלכוהול וכל מיני דברים שהם מסגרת, ובתוך זה יש חופש של בחירה, כדי שהאדם באמת יביא את עצמו. אבל זה הרבה יותר עמוק, מה שבעצם הפרק הזה אפשר לקרוא לו חופש בתוך מסגרת. אתה לכאורה בתוך מסגרת, יש לך מסגרת של תורה, תורת השם חפצו. אני נכנס לתורה, אתה מפחד שהיא תסגור אותך. מי לא מרגיש את הדבר הזה? מי לא, אולי תלוי בשלבים, באיזה שיעור אתה נמצא. אבל גם אם אתה בשיעור ד' אז לא בטוח שעברת את הבירור הזה, עד הסוף, כי זה בירור לא קל. הבחירה בתורה היא לפעמים, אתה אומר לעצמך, רגע, אני לא הולך להתקע, אני לא הולך כזה להיות עכשיו סגור באיזה משהו כזה שלא יאפשר לי באמת לפרוץ ולהכיר עולם ולהכיר דעות ולפתוח את עצמי להכל ובאמת להיות חופשי. אתה חושש מזה קצת? להיות בניש, כן? מה? אם ככה דבר עם שמיניסטים, שיעור א', אומר, מה, אני ממשיך בהסדר, שיעור ב', ואני הופך להיות בייניש, זה כזה מפחיד, כזה, כאילו מה, אני הולך להיות כזה בן תורה כזה, מה, איך זה ייראה, מה, בסוף אני, מה, זה פחד כזה. ואומר דוד המלך, זה בדיוק הפוך, ככל שאתה מתחבר יותר למקור, שאתה מתחבר יותר לשורש, מעמד הר סיני, גילה לנו את האמת של העולם, כולנו מכירים פרקי אבות, קראנו השבת, חרות על הלוחות, אל תקרי חרות אלא חירות, אין לך בן חורין, מאיפה זה מגיע המשפט הזה? כי באמת התורה היא פשוט, היא השורש של העולם, מסתכל באורייתא וברא עלמא, על זה הכל עומד, כל החופש הזה שאתה מחפש אותו, הוא עומד על תורה, כל האינסופיות הזאת, שאתה מחפש את החיים, אתה מחפש את החיים האמיתיים, הגדולים, המשמעותיים, כן, הם התורה היא פיתחה אותה, התורה היא בראה אותה, והיא יודעת איך לחיות אותם בצורה הכי נכונה, והכי מדויקת, ולכן התוצאה היא, שימו לב לתוצאה של תורתו, תורתו זה ממש שהוא מגיע למקום הפנימי, הכי פנימי שלו, בהתחלה זה הוא פה, זה תורת השם, אבל עדיין לא מרגיש את החופש הזה.
הוא לא מרגיש באמת את ה, את ה, באמת את האינסופיות הזאת בתוכו, את ה, את ה, שהוא, שהוא מקיף עולם, ושהוא יכול לחשוב על הכל, ושהוא יכול באמת לגוע בכל נושא בצורה הכי, הכי אמיתית, הכי גדולה, הכי עמוקה, הכי משמעותית. יש לו עוד את הפחד הזה מהתורה. הוא חפץ בתורה, בתורת השם חפצו, אבל זה תורת השם. ועדיין יש פער בינו לבין התורה, וזה לא האות שלו בתורה. אבל אז, כמו שאמרנו, יש את הרגע הזה, פתאום יש רגע אחרי רגע, שפתאום אתה מתחיל להרגיש, וואלה, זה, אני נכנס לעצמי בצורה הכי אמיתית, אני מכיר את עצמי הכי טוב, אני מכיר את העולם הכי טוב, אני יודע עכשיו את, את הדרכים בעולם, אני מבין את המבנה של העולם, את הכיוונים שיש בעולם, ואני יודע שאני יכול גם לחיות בעולם הזה בשיא העוצמה, אבל בלי שהוא חלילה יפגע בי, לא שהוא יביא אותי למקומות האלה של עמידה וישיבה וזה, והם יתקעו אותי ובסוף אני אהיה כמוץ על פני רוח, אלא בדיוק הפוך, אני מתחיל להיות שתון על פלגי מים, ופתאום הפרי מתחיל לצאת, פריו ייתן בעיתו. אגב, מעניין, בעיתו זה אומר, זה לא מיד. חז"ל אומרים על נוח, הוא הוליד את הבנים שלו, אם תשימו לב, לפני נוח אנשים הולידו בגיל הרבה יותר מוקדם. נוח הוליד בגיל 500. תארו לכם כמה שנים, הוא היה מתוסכל לכמה אדמו"רים הוא הלך כדי לבקש ברכה שיהיה לו ילדים, לכמה בבות, לכמה קברי צדיקים, לכמה דברים הוא הלך לחפש שיהיה לו ילדים. וזה חיכה, ונוח הוא צדיק, אנחנו עכשיו בזוהר לומדים על נוח שהוא היה בחינת יסוד, בחינת צדיק, והילדים הגיעו יותר מאוחר, אומרים חז"ל, זה היה מדויק, הוא היה צריך את ההכנות, והגיע הזמן שיהיה לו ילדים, כדי שהוא יהיה מספיק בשל, להתמודד עם דור המבול, לבנות את התיבה, להצליח לצלוח את דור המבול, פריו ייתן בעיתו. זה לא תמיד קורה מיד, לפעמים אתה משווה, אתה מתחיל ישיבה, אתה משווה לחבר שלך שהתחיל צבא, אתה עוד לא התחלת להבין את הספרים, מי נגד מי, איך קוראים רשי ואיך קוראים, לא יודע מה, ספר אמונה הכי בסיסי ושולחן ערוך, הוא כבר בקורס מק"י. אתה התחלת קצת להבין רשי וזה, הוא כבר מפקד, כבר בזה. התקדמת עוד קצת, הוא כבר קצין. אתה אומר לעצמך, מה יהיה? או שהוא בעתודה, הוא כבר גמר שנה ועוד שנה, הוא כבר שנה שלישית, עוד מעט הוא מהנדס, ואתה עוד בקושי התחלת לגרד את התורה. אבל אז עוברות עוד כמה שנים, ואז פתאום, לא חלילה שהוא בסדר גמור, הוא בטח גם צדיק בעתודה וצדיק בצבא, אבל פתאום הפרי מתחיל לצאת. אתה שוטל, אתה נטוע, אתה עובד קשה, יש לך רגעים מתסכלים שאתה עוד לא מרגיש את אתה עוד לא מרגיש את הפריחה. העלים עוד לא יצאו. הפירות עוד לא יצאו. ואתה משווה לפעמים לכל מיני דברים מסביב. אבל אתה משקיע. ותורת השם חפצך, ואז פתאום תורתו. פתאום זה מתחיל להיות שלך. מתחיל להרגיש איך אתה פורח מבפנים. איך אתה פשוט, אתה מרגיש פשוט הרגשות אחרות לגמרי, איך האישיות שלך נבנית, ואיך השקפת העולם שלך נבנית, והאמונה נבנית, והיכולות הלימודיות, וכל היכולות, התורה פשוט מפתחת את הכל, את כל כוחות הנפש, את כוחות החיים, את הכל, את הכוחות השכליים, ופריו ייתן בעיתו, וכל אשר יעשה יצליח. והדברים האחרים, כמובן במובן הכללי, העולמי, ולפעמים גם הפרטי, אתה רואה איך מי שהיה נראה, כאילו זה מסגשג גדול וזה, בסוף זה מוץ, זה לא נשאר, זה לא משאיר חותם, וזה לא מביא בסופו של דבר את הברכה לעולם, ולא חלילה לאדם הפרטי, שלא היה לו את הסבלנות ואת הכוח. אז אם כן, אומר לנו דוד המלך, לזכות בתורה צריך שני דברים מרכזיים. דבר ראשון, אמון מאוד גדול בזה שלמרות שזה נראה שזה שתול וזה בתוך מים ולא יוצא משם,
כמו איזה עץ כזה שהוא לא, אין לו אפשרות, הוא לא הולך כל רגע למקום אחר, זה נראה רק ככה, לאמת היא בדיוק הפוכה. השתילה הזאת היא מגיעה לשורשים מאוד עמוקים, מגיעה לשורשי העולם, מתחברת לשורשי האדם, מחברת אותו לעצמו, תורתו, זה האות האישית שלו, שיש לו בחיים, בתורה, וצריך אמון גדול, שזה ככה, שזאת האמת. הדבר השני שצריך זה לסלול דרך שתלויה, שכלולה מלסור, להתבונן בעולם, להתבונן מסביב, להיות חזקים, להיות אמיצים, כדי לדעת לשים לעצמנו גבולות, לשים לעצמנו חיתוכים של דברים, ששם אנחנו לא הולכים ולא עומדים ולא יושבים בשום צורה שהיא, כי הם לא יבנו את הנפש שלנו באופן שהיא תהיה כלי שבאמת יכול לקבל את התורה. כל דבר שאנחנו מרגישים שהוא מקטין אותנו, שהוא מקטין את הכלי שלנו, וכל אחד מרגיש את זה. כל אחד מרגיש איך הוא יוצא מדבר משמעותי, מחוויה משמעותית. אתה יכול לראות איזה משהו משמעותי ולהרגיש עוצמה אחריו, אז זה מצוין. אז זה לא מוקיון ולא לוביון, אלא זה משהו, זה משהו טוב. הוא לא היה דרך ספר, הוא היה דרך, לא יודע, דרך משהו שראית. אבל כל מה שכשאתה גומר אותו, אתה מרגיש רקנות. אתה מרגיש, אז מה עשיתי פה עכשיו? מה עברתי פה בשעתיים האחרונות? מה קרה פה? איפה הנפש שלי נמצאת עכשיו? במקום יותר גבוה או יותר נמוך? איך אתה קם מחר בבוקר אחרי הדבר הזה? אתה קם עם חשק? אתה קם עם רצון להסתער, לקום לתפילה, להסתער על הלימוד? או שקושי יש לך כוח לקום, כי ירדת, כי לא עלית. אז כל דבר שהוא כזה, צריך לראות איך משתחררים ממנו, מפנים את הכלי, מפנים את הנפש של האדם, ממלאים אותה בהכנות ראויות וחיוביות, ואז לאט לאט, בהתחלה תורת השם, ואחרי זה תורתו, ואז שתול, ואז כל אשר יעשה יצליח, בעזרת השם, שנזכה לטובה ולברכה.